אז קודם כל, נעים מאוד, קוראים לי שרון צוק, אני פיזיולוגית של מאמץ, אני מרצה וחוקרת במכללה האקדמית בווינגייט, ואני עומדת בראש מגמת שיקום לב, אני מכשירה סטודנטים לטפל בחולים כרוניים, גם בחולי לב, חולי נשימה וגם בחולי שבץ. ולאחרונה באמת התוודענו לנושא הזה של פוץ על ידי באמת קשר עם פרופסור שרבי, שבאמת המטרה היא להכשיר מאמנים, כי צריך את המאמנים, צריך אתכם, ולכן באנו ואנחנו באמת מנסים, מה שנקרא ככה יחסית במהירות, להכשיר מאמנים לשם צורך, כי באמת יש כאן הרבה מאוד שצריכים. אז מה שאני אעשה היום בהרצאה שלי, זה אני אנסה לתת לכם את הבסיס, איך להיות מסוגלים לאמן חולי פוץ, כשאם עובדים בצורה מובנית, זה באמת יכול מאוד מאוד להצליח. כשהקושי העיקרי, ופרופסור שרבי כבר אמר אותו, זה אנשים שיכולים להתעלף בזמן האימון, ממש לאבד הכרה, והרבה מאוד מאמנים לא רוצים לאמן אותם, אולי לפעמים גם בצדק, אם אתם לא יודעים לאמן אנשים חולים במחלה מסוימת, אני גם כן ממליצה לסטודנטים שלי לשקול את זה פעמיים. אבל פה דווקא, בניגוד לחולים אחרים, אנחנו לא דואגים שזה מסכן אותם. אנחנו לא חושבים שפעילות גופנית מסכנת אותם. היא כן יכולה לעורר סימפטומים, אבל אנחנו לא חושבים שזה מסכן אותם, ולכן אנחנו, מה שנקרא, מעודדים אתכם לאמן אותם, גם אם אתם בעצם רק מקבלים את זה, את המידע מיום עיון אחד. אבל בשביל שנעשה את זה בצורה טובה, אני רוצה לעבור איתכם באמת על, על הצורת אימון שאנחנו ממליצים. אז קודם כל, כשאנחנו שואלים את עצמנו לגבי פעילות גופנית לכל סוג של מחלה, דבר ראשון שאני צריכה לדעת, האם פעילות גופנית היא בטוחה לחולים? מבחינה מחקרית, התשובה היא כן, לא קורה שום דבר שמסכן אותם, ולכן אפשר להיות רגועים כשאתם מאמנים אותם. השאלה השנייה שאנחנו שואלים את עצמנו כשאנחנו רוצים לתכנן תוכנית אימון לאנשים חולים, זה האם זה גם מועיל להם. כי לא תמיד פעילות גופנית היא בטוחה, ולא תמיד היא מועילה. ברוב המקרים כן, אבל יש מקרים שאנחנו יודעים שיש מחלות שאין טעם לאמן את האנשים, זה לא עוזר. אבל פה במקרה הזה, המחקרים מראים וגם הפרקטיקה מראה, כן, זה גם בטיחותי וגם יכול מאוד מאוד לעזור להם. אז מה הרציונל מבחינתנו לבצע פעילות גופנית לחולי פוץ? אז קודם כל, אחד הדברים שרואים בהרבה מאוד מחקרים וגם בקליניקה, זה שחולי פוץ, יש כמה מאפיינים שאולי תבינו למה זה משפיע עליהם בפעילות גופנית. קודם כל, יש להם לב יותר קטן, ורואים אצל הרבה מהם ירידה בנפח הדם. לב קטן וירידה בנפח הדם, זה בדיוק הפוך ממה שקורה בפעילות גופנית. פעילות גופנית אמורה בדיוק לעשות את ההפך. ואולי מפה מתחיל הרציונל, שאם יש להם לב קטן ונפח דם נמוך, אז מה פעילות גופנית בעצם יכולה לעשות? מחקרים מראים שה-VO2 פיק שלהם הוא נמוך, VO2 Max לא מגיעים, קשה מאוד לעשות להם מבחנים של VO2 Max, כי מבחני VO2 Max אנחנו מבצעים על מסילה נאה, זה הרבה מאוד פעמים פשוט בלתי אפשרי, ולכן אנחנו מגיעים למה שהם יכולים הכי הרבה, מאוד מאוד נמוך ביחס לבני גילם. Exercise capacity נמוך, כשאנחנו לוקחים חבר'ה צעירים, הם רובם צעירים, רובם בנות, הרבה יותר נשים חולות בפוץ מאשר גברים, ובאמת בגילאים הצעירים אנחנו משווים אותם לבני גילם, היכולות שלהם, הפיזיות, מאוד נמוכות. ועוד דבר שמשפיע ומחמיר את המצב, זה שהסבילות שלהם לפעילות גופנית היא נמוכה. כלומר, גם אם אתם מבינים שפעילות גופנית זה דבר חשוב, אם הבן אדם לא מסוגל, הוא לא מרגיש שהוא מסוגל לעשות את זה, כפי שראיתם את מעיין שוכבת על הרצפה בניסיון להגיע לשירותים, אז עצם ההבנה היא לא תמיד מספיקה, כי הסבילות היא נמוכה, ויש מחלות שפוגעות או מקשות על היכולת לבצע מאמץ גופני. למשל, פיברומיאלגיה או מחלות אחרות שהסבילות היא מאוד מאוד נמוכה, ואתם תראו שהרבה מהמאפיינים של תוכנית האימון הם מאפיינים שמתאימים גם לחולים אחרים, כמו פיברומיאלגיה, כמו קרוניק פטיג סינדרום, עוד מצבים שהעקרונות הם עקרונות של פיזיולוגים של מאמץ שהם נכונים לעוד מצבים. ולכן גם אם אתם בסוף לא מאמנים חולי פוץ, אני כן ממליצה להשתמש לפחות בהיגיון הפיזיולוגי גם למחלות אחרות. מה שעוד ראו במחקרים על חולי פוץ, זה כשעושים פעילות תת מרבית וגם מרבית,
הסטרוק ווליום שלהם נמוך. כמות הדם שיוצאת מחדר שמאל בלב בכל פעימה היא נמוכה יותר. אוקיי? וכמובן בהתאמה כפיצוי, ההארט רייט גבוה יותר, גבוה מדי. וזה יש היגיון של קומפנסציה, שאם יש לי ירידה בתפוקת הלב, אז קצב הלב יהיה גבוה יותר, כמו בחולי ספיקת לב. שגם אצלהם יש לנו פחות, יש לנו ירידה בסטרוק ווליום, וכפיצוי יש לנו עלייה בקצב הלב. מה כן אנחנו רואים בכל זאת? מה כן תקין אצלהם? לחולים יש התגובה של המערכת הקרדיו-וסקולרית למאמץ היא תקינה. זאת אומרת שיש שינויים תקינים בזמן המאמץ הגופני. אין למשל קושי של מיצוי חמצן בשריר, הבעיה היא לא בשרירי שלד. התפוקת לב עולה בהתאם למאמץ, ככה שאפשר לבצע מאמץ, כי יש לנו תגובה לפחות בסדר חלקית מבחינת המערכת הקרדיו-וסקולרית. מה שאפשר לראות פה זה חולי פוץ לעומת בני גילם הרגילים, ואפשר לראות שתפוקת הלב גם של החולים בדומה, בצורה דומה לרגילים, עולה כפונקציה של עצימות מאמץ. ציר ה-X הוא ציר של צריכת חמצן, אני מקווה שאתם יודעים שצריכת חמצן גם מעידה על עצימות של מאמץ, ולכן בעצימויות יותר גבוהות, עדיין תפוקת הלב של החולים עולה בהתאם. אבל הם לא מגיעים לעצימויות גבוהות, כי הסבילות שלהם למאמץ גופני היא נמוכה. ולכן אפשר לעבוד איתם, אבל צריך לדעת מה המגבלות שלהם. אז מה הרציונל מבחינתי כפיזיולוגית של מאמץ לפעילות גופנית? אז קודם כל, כמו שאמרתי, לפעילות גופנית יש השפעה הפוכה על הפתופיזיולוגיה שאנחנו רואים אצל החולים האלה. פעילות גופנית עושה בעצם הפוך ממה שאנחנו רואים. אנחנו רואים אצלהם לב קטן ונפח פעימה נמוך. בעצם מצב שאנחנו מכירים אותו כדי-קונדישנינג. זה בדיוק מה שקורה לאנשים ששוכבים לאורך זמן ולא קמים מהמיטה. אנחנו משתדלים שזה לא יקרה הרבה. כן, אנחנו באמת, אפילו אחרי ניתוחים קשים, משתדלים להרים את האנשים שיעמדו על הרגליים. מספיק לעמוד בשביל שכבר חלק מתופעות של די-קונדישנינג, אנחנו נעלים אותם. יש מצבים שאי אפשר, כמו אחרי אולי שבר מפרק ירך. אבל אם אנחנו יכולים להעמיד אנשים על הרגליים, אפילו הולך לשירותים, זה מספיק טוב, כי זה כבר מפחית את הדי-קונדישנינג. אז באמת מה שאנחנו רואים אתם, כאילו אנשים שעברו מצב של די-קונדישנינג, אנחנו רואים אטרופיה של הלב, ירידה במסת שריר הלב, בנפח שריר הלב, גם בווליום, גם במסה, והיפובולמיה, ירידה בנפח הדם. שני דברים שממש לא עוזרים לפעילות גופנית. אבל פעילות גופנית כמובן יכולה אולי לשפר אותה. אז מה שאנחנו רואים אצל החולים, פה זה הקונטרולות, זה אנשים בריאים ואנשים חולים, לפני תוכנית אימון ואחרי תוכנית אימון. ומה שאנחנו רואים שחלק מה, למשל, סטרוק ווליום, אפשר להעלות אותו בעקבות פעילות גופנית. כלומר, הפעילות הגופנית, אימון גופני, בצורה קבועה, בצורה נכונה, יכולה לשפר חלק מהבעיות הפיזיולוגיות שיש להם. ובשביל זה אנחנו דוחקים בכם ובהם להתאמן, כי אנחנו חושבים שאנחנו יכולים מאוד מאוד לעזור להם. יש לזה הרבה מאוד עדויות. גם הדופק, שהוא מגיב מאוד גבוה, מתמתן ככל שאנחנו מאמנים אותם יותר. אימון גופני יכול לשפר את התגובה, ככה שהדופק לא יהיה מאוד גבוה. כי תניחו שאם אתם עושים מאמץ ופתאום מרגישים דפיקות לב חזקות, זה מלחיץ. וזה יכול לגרום להרבה אנשים להפסיק את המאמץ. אז הסימפטומים האלה הם עוד יותר מקשים על העובדה שאנחנו רוצים שהם יעשו פעילות גופנית, אבל הם מפחדים וזה קשה להם. וגם המאמן שומע שיש דופק גבוה, פתאום רואה את הקופץ, את הדופק קופץ, מפחיד לאמן אותם. אז לא, אנחנו רוצים לראות שתדעו שזה בסדר, זה חלק מהמחלה. אני לא אכנס לכל הפתופיזיולוגיה בשעה הזאת, כי אני ארדים אתכם, למרות שאני מאוד אוהבת, אבל אני לא אעשה את זה. אבל באמת יש הרבה מאוד הסברים ומחקרים שמראים את השיפורים הפיזיולוגיים בצורה טובה אצל החולים האלה, אבל אני אעבור ישר כבר לעקרונות. עכשיו, העקרונות האלה, שוב, אני רוצה להגיד, אני חושבת שכדאי להשתמש בהם גם עם חולים אחרים, ויש כאן עקרונות שהן אוניברסליים מבחינתי כפיזיולוגית של מאמץ. כמובן זה עקרונות לפעילות גופנית לאנשים חולים או עם קשיים, לא לספורטאים, כי שם העקרונות הן כמובן אחרים. אז קודם כל, אני חושבת שכדאי ומומלץ שחולי פוץ, חולות פוץ בעיקר, יתאמנו לפחות בשלבים ראשונים תחת השגחה, תחת הדרכה. א', כי באמת הם יכולים לחוות סימפטומים, בעיקר בתקופת האימונים הראשונה,
אבל חשוב לדעת, ברוב המחקרים, רוב הסימפטומים משתפרים עם הזמן. ולכן גם אם הם מתלוננים בתחילת תקופת האימונים שהם מרגישים לא טוב, חלשים, קשה להם, לא להיבהל, לא להגיד, אוקיי, אז בואו נוותר על התוכנית אימון כי זה לא טוב לכם, כי הם יכולים לחשוב את זה. נגיד להם, סבלנות, אנחנו נעבור את התקופה הקשה ואתה תרגיש אחר כך יותר טוב, תרגישי יותר טוב. אז אחד הדברים שאיש מקצוע צריך זה א', לבנות תוכנית אימונים טובה, אבל גם לעודד ולחזק, גם כשיהיו רגעי שפל, כי יהיו בהתחלה בעיקר רגעים כאלה קשים. דבר נוסף, אני חושבת שזה תמיד נכון. לפחות ככה אני מחנכת את הסטודנטים שלי, ההתקדמות היא תמיד על פי יכולת וסימפטומים. אני, דרך אגב, גם לאנשים בריאים. אני חושבת שצריך תמיד להתקדם לפי הבן אדם, לפי היכולת שלו, לפי מה שהוא אומר לכם, ולא להחליט שזה מעט מדי או יותר מדי, אלא להתקדם בצורה הדרגתית. כי אנחנו תמיד רוצים ללכת בצורה בטוחה קדימה. עוד דבר שאני ממליצה זה לאמן אותם בטמפרטורה נעימה. דהיינו, או בחדר ממוזג, אם אתם רוצים בחוץ, רק עם מזג האוויר נעים. רוב חולות הפוץ, רוב חולי הפוץ, לא יכולים להתאמן בסביבה חמה. והסיבה היא שוב, הבעיה פה, אנחנו תכף נראה, זרימת הדם. כאשר אנחנו מאתגרים את המערכת, הקרדיו-וסקולרי, כן? גם בפעילות גופנית. אבל אתגר נוסף זה גם טמפרטורה חמה, זה לפעמים יותר מדי יעורר סימפטומים. ולכן, שוב, עד, לפחות בשלבים ההתחלתיים, עד שתראו שיפור, תתחילו באימונים בטמפרטורה נעימה, עדיף בחדר ממוזג. אוקיי? אם בחוץ מאוד נעים, אפשר, אבל תשימו לב לזה, כי זה לרוב המטופלים מאוד משמעותי. אחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו נשים עליהם לב באימון של חולי פוץ, זה שאת תחילת האימונים אנחנו מתחילים כמה שיותר באימונים בישיבה. סלש שכיבה, חצי שכיבה. מה שאנחנו אף פעם לא ממליצים אצל אנשים בריאים, צעירים. פה אנחנו ממליצים להתחיל איתם במאמצים גופניים כשהם יושבים. כי ככל שהם ישנו יותר תנוחות, ככה יש סבירות גבוהה יותר שאתם תעוררו סימפטומים. אם תעוררו להם סימפטומים והם ירגישו לא בנוח, יהיה מאוד קשה גם להם וגם לכם להמשיך ולבטוח בתוכנית האימון. המטרה לאמן כמה שפחות לעורר סימפטומים. בסדר? זאת המטרה, לאמן מבלי או כמה שפחות להשתדל לפחות שלא נעורר בהם סימפטומים. וזה קצת משתנה בין המטופלים. כמובן שכשאתם מטפלים בבן אדם, בעיקר אחד על אחד, אתם תכירו אותו. אתם תלמדו אותו. ולכן חשוב מאוד להתחיל קודם כל בסייף סייד בישיבה. אז איזה תרגילים אני יכולה להתחיל בישיבה? ההמלצה הראשונה שלי זה על אופניים ארגומטריות או מכשירי חתירה, אירובים, דינמיים, מונוטונים. כשאין כמעט שינוי ביציבה של המטופל או מטופלת, הם מרגישים בטוחים לא להתחיל באופניים בחוץ. עדיף שלא. כי כמובן אופניים ארגומטריות, יש לי שליטה, אני שומרת עליהם, שוב, אני מזכירה, אני בחדר ממוזג, אני יכולה לשלוט בתנאים שאולי אני אשמור שלא יעוררו את הסימפטומים, אוקיי? אז עכשיו, לא לכולם יש את זה. לא לכולם יש את זה, אבל בוא נאמר, אלה מכשירים שברוב חדרי הכושר הרגילים יש. ולכן יחסית זה משהו שהוא נגיש. אז כל פעילות שהיא בישיבה היא בסדר גמור. אני ממליצה אבל להתחיל מפעילות אירובית. כי תמיד פעילות אירובית היא זאת שבעצם משפיעה יותר טוב אולי על הלב, ועל נפח הדם. לא יודעת, אני לא זוכרת מי אמר כאן על שרירי הרגליים, כן, אתה אמרת מאוד מאוד נכון. אחד הדברים שאנחנו מצפים או מאתגרים וממליצים, זה לחזק את שרירי הרגליים. כי ככל שיהיה לכם שרירי רגליים חזקים יותר, הם ילחצו טוב יותר על ורידי הרגליים, ויזרימו דם טוב יותר בעיקר כשהם עוברים לעמידה. זה אמור להפחית את הסימפטומים. אבל כמו שנאמר, צריך בעיקר לעבוד בעיקר שרירי הירכיים והאגן. כלומר, קצת פחות על הקרסול ועל השוקיים, אלא יותר על שרירי הירכיים. בפנטזיה להגיע לסקווטים, כן? אבל כמובן שאני לא חושבת שאפשר להתחיל איתם, אבל כל מה שעובד על שרירים של הירכיים והאגן. אז לחזק את שרירי הרגליים היא מטרה, דרך אגב, היא נכונה לכולם.
גם לחולי סוכרת אנחנו רוצים לשפר בכלל את מערכת השרירים, אבל גם את שרירי הרגליים. זה מסת שריר גדולה מאוד, שהיא מאוד מאוד חשובה לשיפור תמיד. אבל פה זה קריטי. פה זה קריטי, ואנחנו מתחילים קודם כל בתרגילים שהם קריטיים לאימון. שאם הם יתעייפו או אם תעוררו סימפטומים, לפחות החלק העיקרי באימון עשיתם. בסדר? וזה רצוי בכל אימון ואימון. אז כמו שאתם בטח מכירים, אני משערת שאתם מכירים את סקלת בוג, נכון? RPE. בכלל, גם עם אנשים בריאים אני ממליצה לעבוד עם RPE. למה לא? למה שאני לא יודע תמיד מה המתאמן שלי מרגיש? אז מה אם אני נראית צעירה לא אני, אתם, באופן כללי. אבל אם בן אדם נראה צעיר ונראה בריא, זה לא אומר שום דבר. ולכן תמיד כדאי לשאול אותו לדעת מה הוא מרגיש. קל וחומר שאנחנו מדברים באנשים שיכולים להרגיש סימפטומים, והם רובם יודעים להרגיש את הסימפטומים, אפילו אולי קצת לפני שהם מתחילים. אז לשאול אותם כל תרגיל ותרגיל. אני מעדיפה לא להסתמך רק על RPE, כי אתם יודעים, יש כאלה שהם מגזימים למעלה, מגזימים למטה. אני יכולה לראות אנשים שמתאמנים, יוצא להם משל מאוזניים, קשה לך? לא, קל, קל, קל. מה קל? אדומים, תכף מתעלפים. ויש אנשים שקשה להם, עוד לא התחלתי את המסילה וכבר קשה להם. כלומר, אז RPE אנחנו לוקחים אותו כמובן בערבון מוגבל. אבל באימונים אישיים אתם מכירים את המתאמנים שלכם. אתם לומדים להכיר אותם, RPE היא זה סקאלה חשובה מאוד. כי מה המטופל מרגיש, מה המתאמן מרגיש, זה מאוד משפיע וצריך להתייחס לזה בעיקר עם החולים. פה יש לכם המלצה לטופס שאתם יכולים להשתמש בו. זה מפורסם דרך אגב בתוכנית דלס, זה לא אני כתבתי, אני רק מראה לכם בעצם את מה שהוגי התוכנית, מי שבעצם בנה את התוכנית לחולי פוץ מציעים. אני מציעה לנטר את האימונים. טוב טוב, בעיקר בשלבים הראשונים. שוב, זאת המלצה כמעט תמיד לכל מתאמן, אבל קל וחומר למתאמנים שבשלבים הראשונים כדאי לכם ללמוד להכיר אותם, אוקיי? ולכן, הטופס הזה אפשר להדפיס אותו, יש אותו באינטרנט, מי שירצה אני גם מוכנה לשלוח דרך אלה, אבל כדאי לעבוד מסודר, אוקיי? לעבוד מסודר בשביל שיהיה לכם דרך לנטר ולפקח. אחד הדברים החשובים, ושוב, זה דברים שהם נכונים להרבה מאוד חולים, לא רק לחולי פוץ, זה אנחנו מתחילים בהדרגה ומסיימים בהדרגה. זה נכון שוב לרוב סוגי המחלות, אנחנו מתחילים את האימון האירובי בחמש דקות וורם-אפ, אנחנו מתחילים בהדרגה. גם כשאנחנו מתחילים כמובן מהשלב שבו הם יושבים על אופניים או על מכשיר חתירה, אנחנו מתחילים קודם כל לאט עם התנגדות נמוכה, ולאט לאט מגבירים עד שאנחנו מגיעים לקצב אימון שאנחנו רוצים, וגם בסוף אנחנו לא מפסיקים בבת אחת, כמובן שזה עוד יותר יכול להחמיר את המצב של סחרחורת ואולי לעורר סימפטומים, אנחנו עושים את זה מאוד מאוד בהדרגה, אוקיי? אז להקפיד, שוב אני חייבת להגיד, אצל צעירים בריאים לא נורא, לא יקרה כלום, אם הם בריאים הם בסדר, גם אם אני מתחילה ישר לרוץ על 16 קמ"ש, סביר להניח שלא יקרה כלום. מעיין, את מתחילה לרוץ ישר בקצב כזה? או שאת עושה חימום קודם? 17. לא יודעת אם אתם מבינים, אבל התוצאה שלה בחצי מרתון היא תוצאה מדהימה. זה לא מישהי סיימה חצי מרתון, זה תוצאה מדהימה. אז זה ממש, אם אז, לפה. אוקיי, אחד הדברים שאנחנו נשים לב, זה לא סתם אימון אירובי, אלא לאורך תוכנית האימון, אנחנו נעשה שינויים בתוכנית של האימון האירובי, כשאנחנו נתחיל במודים מסוימים ונתקדם, אם אפשר, לפי הסימפטומים, לפי היכולת, למודים אחרים. למוד בסיסי, אני אראה לכם, יש כמה מודים, מוד שאיתו אנחנו מתחילים, ורק כשאנחנו מרגישים ביטחון ורואים שבאמת אפשר, אנחנו מתקדמים. לא משנה מה כתוב בספרות, קצב ההתקדמות שצריך להיות, תתקדמו לפי מה שאתם רואים במטופל שלכם. אם אתם מרגישים שהוא מסוגל, תתקדמו. לא מסוגל, תמשיכו. אין לי בעיה שתישארו על אותה תוכנית אימון שבועיים, שלושה, גם חודש. אין מה למהר. בכלל זה נכון לדעתי. אין מה למהר להתקדם בתוכנית אימון. Better safe than sorry. כן? אחרת עלולות להיות פציעות ובעיות. אז בואו נתחיל מהמוד הראשון, המוד של הבסיסי ההתחלתי. פה אנחנו מדברים על החולים א' היותר קשים. בשלבים ראשוניים של האימון. עכשיו, יכול שיגיע לכם מטופל במצב טוב יותר, אז אפשר כעיקרון גם להתקדם יותר מהר, אבל אני ממליצה תמיד להתחיל מהמוד הראשון.
תבדקו. הוא יגיד לכם, לא, אין לי בעיה, אני מסוגל לרוץ, אני מסוגל, יכול, לא יודעת, אני רוצה לראות במו עיניי, קודם כל במוד הראשון. אם צלח אותו בהצלחה אימון שניים, אני יכולה להתקדם על. במוד הראשון אנחנו מתחילים באימון שמתבצע ברובו בשכיבה או בישיבה, אפילו להישען אחורה. המטרה היא כמובן שלא יהיה מצב שהזקיפות, ההזדקפות, היא זאת שבדרך כלל מעוררת את הסימפטומים. ולכן תימנעו ממצבי הזדקפות באימונים הראשונים. במוד אחד. אפשר במקרה הזה, כמובן, כמו שאמרתי, אופניים או מכשיר של חתירה. אפשר גם שחייה. אבל לא שחייה שהם שוחים, אלא באמת יותר אימון במים. אין לי שום בעיה שיחזיקו את המצוף ויסחו ויעשו רק עבודת רגליים. אין בזה כמעט סיכון. הם שוכבים, מחזיקים מצוף, אוקיי? ועובדים על הרגליים. מבחינתי זה מצוין. אם הם אוהבים מים. יתרון נוסף למים זה שבאמת המים בדרך כלל נעימים. אז הרבה פעמים התחושה היא נעימה וזה הרבה פחות מעורר סימפטומים. אבל שוב, בריכה לא קיימת לכולם ואנחנו רוצים פתרון לכל מי שרוצה וצריך להתאמן. אז תנסו למצוא את הדרך שבה אתם מבצעים איתם איזשהו אימון אירובי עם מינימום הזדקפות בשלבים הראשונים. אופניים רקומבינטיות זה אופניים ארגומטריות נייחות שהן אחורנית, נשכבות אחורנית. יש להם, המשענת שלהם היא אחורנית. זה אופניים שמשענת אגב, אתם כאילו נשען אחורנית? ממש, כאילו כמעט בשכיבה אחורנית, אוקיי? אז לחולים קשים, עכשיו תראו, חולים קלים יכולים להתחיל באופניים רגילים ארגומטריות, אבל אם הם חולים יותר קשים, אז ממש להשכיב אותם קצת אחורנית. אז זה מוד 1, וזה אנחנו נראה, תכף תראו בתוכנית אימון, אתם תראו שהתוכנית מסודרת לפי מודים, אוקיי? אז אתם צריכים להכיר את כל אחד מהמודים, ואז יהיה לכם קל להבין את תוכנית האימון. במוד 2, אנחנו בעצם מתחילים קצת יותר הזדקפות. אני מאפשרת יותר הזדקפות במהלך האימון. למשל, האופניים יותר זקופים, אופניים רגילים. סטפר בישיבה. יש, לא ראיתי בהרבה מחדרי כושר, אבל יש מכשיר כזה. שוב, תמיד לצערנו אנחנו גם תלויים בזמינות של החדר כושר, מה יש, מה אין, אבל יש דבר כזה. אם אין, אז עובדים ממה שיש. מוד 3, בזהירות לאט לאט, אפשר להתקדם למצב של הליכה, או בחוץ, אם המזג אוויר בסדר, או עדיף לי לפחות בשלבים הראשונים על מסילה נעה, כי אני שומרת, אני יכולה לשמור עליהם, ואני יכולה לשמור על טמפרטורה ומים וכל מה שהם צריכים. בכל מקרה, אתם מתחילים תמיד לאימון עם שתייה לפני, ואחרי, וכמו שאמר פרופסור שרבי, עדיף משקאות איזוטונים, כי הם צריכים לשתות מלח. כלומר, כמה שיותר מים עם מלח. חלקם כן יכולים, חלקם לא, וחלקם אנחנו מתחילים איתם בבית. כלומר, אני תכף אתן לכם גם דברים, אני, רובם לא. חלקם לא קמים לפעולות הבסיסיות. חלקם פשוט שוכבים במיטה, חלקם מצליחים לקום, מטופלת שאז סיפרה שהיא הצליחה לקחת הילדה לגן, באיזשהו שלב היא פשוט הפסיקה לקחת הילדה לגן. כלומר, הם בחלקם לא מתפקדים, וחלקם מתפקדים חלקית. ולכן נורא חשוב, כשאתם מקבלים מטופל, קודם כל לדעת מה הוא מסוגל לעשות, ומפה להתחיל. אפילו עניתי לי לבית להתחיל קצת מלמטה, ככה, על הסייף סייד. יש להם מודעות למה הם מסוגלים ורוצים לעשות? אני חושבת שברוב המקרים כן. בפועל, אתה עדיין, אני פחות אוהבת להסתמך רק על מה שהמטופל אומר. כן, אני שואלת, אני מבררת, אבל אני עדיין רוצה לבדוק במו עיניי. אתה ניסיון תהיה. אז פחות תהיה. במקרה שלהם, כי... כן, אבל... שוב, לא יקרה כלום, את צודקת, אבל... בשביל ש... לדעת שלא תיבעלו, גם המאמן ייבעל, אוקיי? כי זה מלחיץ, כן. יש לי שאלה, לגבי פעילות אירובית בשלבים של מוד 1 או מוד 2, אולי מוד 1, כן, בשני השלבים הראשונים, אם אני באמת לא עושה את זה בחדר כושר שיש את הציוד הנתין, האם ישיבה את הסדר על חדר המקום נחשבת? אז שוב, הליכה במקום יכולה להיות בעייתית לחולים קשים בתחילת הדרך. בישיבה. אז בישיבה אפשר, אפשר לחזק, אני אראה לכם גם תרגילים שהם לא אירובים, אבל אני כן מעדיפה שהם יגיעו לחלק האירובי, אבל אם אין, אז כן, אני אתן לכם כמה אופציות נוספות. אני אתן, כן. איך את מגדירה חולה כאפוי? איך? מה מוגדר חולה שבעל? אז במקרה הזה, באמת לפי התפקוד, א', בדרך כלל אתם תראו את זה גם בסיכום של הרופא, והם כותבים בסך הכל מה המצב, אבל זה לפי התפקוד. אם הוא מסוגל לקום לעבודה, הוא חולה כמובן במצב יותר טוב. אם הוא שוכב במיטה, כמו שמעיין שכבה במשך כמה חודשיים,
אז המצב פחות טוב. כלומר, לפי התפקוד. אם מישהו מתפקד, אז את כבר יודעת שהוא הולך למכולת, אז את יודעת שהוא מסוגל ללכת קצת מטרים, אז אני יכולה להתחיל מזה. אוקיי? אבל אני מעדיפה בדרך כלל עדיין להוריד אותם לרמת פחות זקופה, בשביל שאני אוכל לעשות אותם יותר. אוקיי? אם הוא מסוגל ללכת נניח 200 מטרים, ואז הוא מתחיל להרגיש סימפטומים, ואני רוצה להתחיל לאמן אותו יותר, אז אני לא אתחיל בהליכה, אני אתחיל מפחות. במקרה הזה אני פשוט שואלת, ואני מתחילה ממש פיזית, מנסה, אם יש לי, אני מעדיפה להתחיל מהמכשירים הלא זקופים. לנסות, ואז אני רואה כמה הם יכולים, אם זה מעורר או לא מעורר להם סימפטומים. איך? לא שידוע לי. לא שראיתי שלעיסוי יש בבחינה הזאת משהו שזה עוזר. מה נשמע? חיפשתי אותך, לא הבנתי. אני קיוויתי שתבוא להגיד... יש שעון נדע שלפני אופניים קטרים, לא יודע לבד, אפשר לשים מכאן אחת לשולחן, או על השולחן, אבל כל הכל... לידיים. או עם הידיים, או עם הרגליים. מי יהיה אופניים? אז על הרגליים זה טוב, שוב, אני רוצה להדגיש, אנחנו רוצים קודם כל לשפר להם את הרגליים. זה מהחולים האלה, שדרך אגב, שוב, אין לי בעיה שגם יעשו גם ידיים. זה אפשר לקחת הבית, זה אפשר לקחת הבית, זה גודל כזה. מעולה, כמה זה עולה? זה יקר? אז הנה, בבקשה, אני חושבת שזה פותר כבר את העניין. כלומר, משהו כזה, דרך אגב, מאמן קונה לעצמו ובא עם זה לבית של הלקוח. מעיין תרשבי. בבקשה, כן? נהדר, כן. כן. תכף אני אראה לך, זה לפי המהות, זה לפי השלב באימון. אני אראה לכם בדיוק לפי כל השלבים. אוקיי, אז בשלבים היותר מתקדמים, מהות 3 ומעלה, אז הליכה כבר באה בחשבון, בהמשך גם ריצה, אליפטיקל, שבהחלט זה לא קל בשלבים ראשונים, סטפר בעמידה, כלומר אני מזקיפה אותה. וכבר פה הם מתחילים להתקרב לאימונים אירובים של צעירים בני גילה. אוקיי, שימו לב שבתוכנית דאלאס הם נתנו כמה אפשרויות למדידת דופק בזמן אימון. אני אעבור על זה בקצרה. אחת הסיבות כי הרבה מהם לוקחים תרופות, מקבלים תרופות של בטא בלוקר שמשפיעות להם על קצב הלב, מה שהופך את השימוש בקצב הלב ללא רלוונטי. אז לפני שאתם מתחילים לטפל חולי, לאמן חולי פוסט, קודם כל תבררו אם מקבלים תרופות, ובעיקר אם הם מקבלים תרופות כאלה שמפריעות לקצב הלב, ככה שאין טעם לעבוד איתם עם קצב לב, אם הם על תרופות מסוג בטא בלוקר. והרבה מהם מקבלים. עכשיו, ההמלצה של החוקרים מדאלאס, שכתבו את התוכנית, היא אם אפשר להפסיק את הטיפול התרופתי עדיף. אבל אתם יודעים, זה נורא תלוי ברופא. אם זה שרבי, יש בהחלט מה לדבר על האופציה הזאת. אם לא, לאט לאט עם הזמן מקווים שהטיפול התרופתי ילך וירה, והם יוכלו להפסיק אותו לגמרי. אם אני עכשיו מנסה את הפעילות תרופנית, וגם אם אני עושה את זה בהדרגה, עולה קצת הדופק, גם שעולה כאילו הדופק לאנשים רגילים, אז מה עושים? נגיד מה, מרגישים קצת חולשה, אין הפרונס, חחון. לא אמור להיות. מרים נכון, מרים עם רגליים, אולי נותנים איזושהי תשוקה, אולי איזה שוקולד. זה לא משהו שאפשר לעשות, כאילו, גם אם יעלה להם עכשיו קצת הדופק. לכל כל, אם הם עולה להם הדופק והם מתעלפים, קודם כל משכיבים אותם, מרים עם רגליים. זה הפתרון. כי למה הם מתעלפים? כי לא מספיק דם מגיע למוח ולא מספיק חמצן, זה בדיוק מעורר את המנגנון של התעלפות. אז קודם כל, בן אדם בריא שמתעלף בזמן אימון, זה לא תקין. אני הייתי בודקת. כלומר, לא הייתי מצפה שזה יקרה לבן אדם בריא, ולכן במקרה כזה שאתם נתקלים, אפילו שהרבה אומרים, לא, זה קורה לי מדי פעם, לא נורא, אני כן הייתי חוקר. אני כן הייתי בודקת. בן אדם בריא לא אמור להתעלף בי. שאלה במשך לזה, אמרת באמת שבהתחלה מפתח, בכלל התחלת אימון, זה לא לוותר להם, ובעצם לתת להם את הפן המוטיבציה, טיפה יותר דגש, בגלל שהם ירגישו הרבה יותר לא טוב. כל אדם לא יכול לקרות, שיגיע. אז איפה אני רוצה במורד רגל מהגז? כי אני לא רוצה להגיע מחשב אילפון, זה לא... לא, האילפון אנחנו... אלף, זה יכול לקרות. אני רוצה להגיד לך, זה יכול לקרות, ולא יקרה כלום. סביר להניח שלא יקרה כלום. אלא כן נקבל מכה בראש. אז קודם כל, אנחנו לא רוצים לעורר את זה, אבל זה יכול להתעורר. אז מהבחינה הזאת, ודבר שני, לאט לאט. כשעושים מה המפתח מבחינתי תמיד לתוכנית אימונים טובה, זה סולם מאמצים תקין, והתמדה. עכשיו, יכול להיות שהאימון יכול להתקצר ל-10 דקות בהתחלה. אני אראה לכם את המהוד, מאוד יכול להיות. תגמישו את עצמכם ותתקדמו לפי הקצב. קודם אמרת גם לקחת, אפשר לראות חודש, אבל
חודש, עדיף לעבוד על הסייפס האלה, אבל אם חודש והיה מוכר שלא להשתתף. עדיין, אפשר. לא בטוח. לא בטוח. אפשר להמשיך? אני מצפה שתראו שיפור כבר תוך חודש. אם לא, במקרים קיצוניים אפשר להתייעץ עם פיזיולוגים של מאמץ. אני חייבת להגיד, בשביל זה קיימים, יש תחום כזה של פיזיולוגיה של מאמץ, שפה אם החולה הוא מורכב מדי והמאמן לא יודע מה, כדאי להתייעץ עם פיזיולוג. בסדר? הם יודעים, הם בדרך כלל ידעו מה לעשות. אז אנחנו קודם כל, אני ממליצה לכם, בשביל המקרים שכן נוכל למדוד להם ולהשתמש בקצב לב אימון, קצב לב מטרה, תמדדו להם את קצב הלב במנוחה, שימו לב בשכיבה. באנשים בריאים אנחנו לא מודדים בשכיבה, אנחנו מודדים בישיבה קצב לב במנוחה, פה ההמלצה היא בשכיבה. אנחנו מודדים להם את הקצב לב המרבי. אם יש מבחן מאמץ, תמיד עדיף לקחת את התוצאה של מבחן המאמץ. כלומר, אם מישהו עשה מבחן אצל הרופא או במרפאה והוא הגיע לדופק 185, מבחינתי זה הדופק המרבי. אם אין, עושים כמו תמיד 220 פחות גיל. לא מתה על זה, אבל זה עדיף מכלום. בסדר? כשאני זוכרת ש-220 פחות גיל, זה ממש ממש בערך ולא מדויק. אבל זה נותן לי איזשהו עומדן. אז לצורך החישובים אפשר להשתמש בזה. אנחנו מודדים את רזרבת הדופק, heart rate reserve, שזה ההפרש בין שני הדפקים, בין הדופק המרבי לבין הדופק בשכיבה. כל זה אתם תצטרכו על מנת לחשב את דופק המטרה, אם והיה והם לא נוטלים תרופות מסוג בטא בלוקר. ואז אנחנו עושים 75% מה-heart rate reserve, המחשבון עושה, 75% מה-heart rate reserve, ועוד הדופק בשכיבה, פלוס מינוס 5 פעימות, כי זה לא ערכים מדויקים בדיוק, זה מה שנקרא MSS. אתם תזכרו את החישוב הזה, כי אנחנו נצטרך אותו אחר כך לתוכנית האימון. כל זה, זה לפני שאתם מתחילים את תוכנית האימון, אני ממליצה את המדדים האלה לקחת ולמדוד, אוקיי? לרובם, פשוט אתם יכולים להגיד, לכולם יש היום טלפון חכם, יש אפליקציות עם heart rate, אפשר לבקש מהם, עוד לפני תוכנית האימון, אתם יכולים לבוא כבר כשחישבתם את זה. לא חייבים לעשות את זה, אבל אפשר גם בפגישה הראשונה, אני ממליצה עם חולים כאלה, פעם ראשונה להיפגש למה שנקרא אינטייק. נפגשים, לוקחים את התיק, שואלים שאלות, מסתכלים על הבדיקות, ומקבלים תמונה, מודדים קצב לב במנוחה וכו', ואז מגיעים לאימון הראשון, כבר מוכנים עם החישובים. בזאת רק המלצה, אתם לא חייבים לקבל. ויש מה שנקרא heart race, heart rate של pace, race pace, זה קצב הרבה יותר מוגבר, והוא רק למתאמנים שהשתפרו באמת לרמה מאוד מאוד טובה. זה לשלבים מתקדמים יותר של תוכנית האימון. בסדר? אני דרך אגב אתן לכם את המצגת למי שירצה. כלומר, אני אעביר דרך אלה, לא שאכפת לי שאתם מצלמים, אבל... תכף אני אראה לכם את הקיצור של זה. ואינטרוול טריינינג, אוקיי? זה גם כן, שוב, זה קצבים ייחודיים שאפשר להתאמן בהם בשלבים מתקדמים. האמת היא שכשמגיעים לשלבים האלה, הם כבר יכולים כבר להתאמן די חופשי. הם כבר כאילו מגיעים כבר למצב שהם די בריאים. אז שלושת טווחי האימון שכן אני רוצה שתשימו לב אליהם בשלבים הראשונים של תוכנית האימון, זה אלה. בייס פייס, מקסימל סטדי סטייט, זה ה-MSS, וריקאברי. אז אלה שלושה הטווחים החשובים לשלבים הראשונים של תחילת האימון. אחר כך אני חייבת להגיד שאתם גם יכולים קצת לעבוד יותר חופשי, אתם גם תכירו את המתאמנים שלכם, סביר להניח, וכבר תרגישו יותר ביטחון לתת להם להתקדם קדימה מבלי לפחד. אז מה זה ה-base pace? קודם כל, כמעט כל האימונים בתחילת התוכנית הם יהיו מסוג של base pace. זה הזון ההתחלתי הראשוני שאיתו אני ממליצה להתחיל. הקצב לב פה הוא כ-75% מהדופק מרבי, זה חישוב פשוט, ואם אתם מחשבים את ה-MSS, שכמו שזה היה כתוב קודם, אז אתם מפחיתים בערך 20 פעימות. עכשיו זה בערך, כלומר, חלק מהעניין זה לשאול אותם איך הם מרגישים, אבל זה בהחלט אימון התחלתי, יחסית בעצימות קלה, לא קלה מאוד, אבל קלה, כלומר להתחלה. ה-RPE שאני מצפה שהמטופל ידווח עליו באימון כזה, הוא בין 13 ל-15, דהיינו, קצת קשה, קשה. אם
אתם מתחילים בדופק או במהירות שנראית לכם איטית, אבל המטופל עדיין אומר קשה לי מאוד, תורידו. גם אם אתם בטוחים שהוא עובד עליכם והוא סתם עצלן, תורידו. אל תניחו, תורידו. תתקדמו לפי ההרגשה שלו, אוקיי? סביר להניח שרוב האנשים אומרים את מה שפחות או יותר הם מרגישים, אז גם אם... לא להגיד להם זה בראש. למרות כמו שפרופסור שערבי אמר, זה בראש, אבל הרבה דברים בראש. אז לא, לא, זה לא רק עניין של מוטיבציה, אלא באמת קשה להם. ההמלצה שלי היא 3-4 פעמים בשבוע, לא רק המלצה שלי, כן, זה המלצה של התוכנית, אבל אני חייבת להגיד שאני לא, לצורך ההרצאה, אני סרקתי את הספרות לא רק כתוכנית דאלאס, אני השוויתי אותה גם לתוכניות אחרות, שחלקם התחילו מדאלאס ועשו ככה כמה שיפורים ושינויים, אז אני עשיתי איזושהי אינטגרציה שלי כפיזיולוגית של מעמד, אז חלק מהדברים הם טיפ-טיפה אולי שונים, אבל בעיקרון הבסיס הוא אותו בסיס. 3-4 פעמים בשבוע, כשהאימון 25-30 דקות כל אימון. שוב, אחר כך נאריך את זה, אבל המטרה בשלבים הראשונים היא כמה פעמים בשבוע, בין 20 ל-30 דקות אימון. אתה תכף תראה את השילוב, קודם כל הבסיס הוא אירובי, אבל לא רע. אבל סך הכל האימון, אוקיי? אבל באמת בשלבים הראשונים זה בעיקר האירובי. בהדרגה המטרה היא להעלות את משך האימון. גם את התדירות, דרך אגב. גם את התדירות לחלק מהחולים 3-4 פעמים בשבוע, זה אולי לא מספיק, היינו רוצים יותר. שבת אפשר לתת להם קצת לנוח. לא חייבים. אז זה היה הזון הבסיסי הראשון. הזון השני נקרא Maximal Steady State, MSS. רק אם אתם מרגישים שיפור, רואים שיפור בפועל ומסוגל יותר ולא מתעוררים סימפטומים. כלומר, אתם רואים שהסבולת שלו לפעילות הגופנית עולה. יותר קל לו, או יותר נכון, פחות קשה לו. לראות את זה, לשאול אותו, להיות בטוחים, כי אנחנו לא רוצים להעמיס מדי במקום שכבר קשה להם והתעוררו הסימפטומים. זה יכול לגרום להם לרצות להפסיק את המאמץ הגופני, את האימון. כאשר אתם רואים שהשלבים הראשונים הם מספיק מבוססים, וכבר המתאמן מסוגל להתאמן חצי שעה, מבלי שמתעוררים סימפטומים, ואחרי זה הוא הולך הביתה, והוא בסדר, ולא קרה שום דבר לאורך זמן, ככה שבוע, שבועיים, חודש, אז אפשר לשקול להוסיף עוד אימון עצים אחד בשבוע. אימון עצים שנקרא MSS, הוא יותר עצים מהקודם. זה לא אימון עצים, אימון מסוג היט, שאנחנו רואים אצל החבר'ה צעירים בגיל הזה. זה עצים ביחס אליהם, אוקיי? אבל אנחנו כן רוצים לאתגר את החלק הזה, אנחנו כן רוצים לעצים. דרך אגב, אנחנו באופן כללי אנחנו רוצים תמיד להתקדם באימון גופני. גם אם חולים קשים מאוד, אנחנו באיזושהי מטרה להתקדם. אנחנו, אני לפחות לא אוהבת, אני עושה הליכה פעם בשבוע לאן, בכיף שלי זה מספיק לי. לי, באופן כללי, זה לא מספיק. אני הייתי מעדיפה שאנשים יתאמנו יותר עצים, יותר פעמים, יותר עצימות וכו'. אז גם פה יש מטרה להגביר את העצימות. בשלבים הראשונים אני מוסיפה אימון אחד מהסוג הזה לאימונים הקודמים. באימון הזה קצב הלב הוא כבר יותר גבוה, זה אומר שאני יכולה להגביר מהירות, אני יכולה להגביר את ההתנגדות, אם זה באופניים, חתירה וכו'. אני יכולה לעשות את זה יותר קשה, כי אני רואה שהמטופל או המתאמן שלי מסוגל. ה-RPE המתבקש באימון כזה הוא כמובן בהתאם יותר גבוה. כלומר, אם הוא אומר לי, קצת קשה לי, לא, לא נורא, אז תגבירו. בסדר? כלומר, תגבירו לו את האימון, אנחנו רוצים שהוא יגיד, וואו, זה היה לי קשה, קשה מאוד אפילו. כלומר, אנחנו כן מצפים שהאימון מהסוג הזה יאתגר יותר קשה, כי אחרת ההתקדמות תהיה הרבה יותר בקצב מאוד מאוד איטי, וזה לא מספיק טוב מבחינה בריאותית. ומשך האימון, תכף אני אראה לכם, זה בתוכנית עצמה, כי משך האימון משתנה כתלות בשלב של התוכנית. והקצב או הזון הנוסף שאתם צריכים לשים אליו להם, זה הריקאברי. קודם כל, אימון ריקאברי, או קצב ריקאברי, זה אימון מאוד מאוד קל, הרבה פחות מדופק המטרה. מבחינתי, עצם העובדה שהבן אדם מתאמן, זז, הוא בתנועה, דייני. לא כל כך אכפת לי מה המהירות, הדופק יכול להיות נמוך, אני שואל לו קשה לך, הוא יגיד לי לא, לא כל כך קשה, זה בסדר, כי זה אימון ריקאברי. דרך אגב, אני חושבת שגם אצל אנשים בריאים, אם יש משהו שבעייתי הרבה פעמים אצל ספורטאים, זה שהם לא יודעים לעשות ריקאברי.
ריקאברי זה חלק מאוד חשוב בתוכנית אימון. מאמנים יודעים להעמיס, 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 או מתאמנים, והם בהתלהבות שיא, ולא תמיד יודעים לשים דגש על הריקאברי. ואם הריקאברי לא מספיק, והפיזיולוגיה, המערכות הפיזיולוגיות לא חוזרות לקדמותן, יש מצב שאו שנעורר סימפטומים, או שאפילו יכולים להגיע לפציעה. ולכן תוכניות ריקאברי הן מאוד מאוד חשובות, לא פחות מהתוכנית עצמה. בעיקר, לא אם יש להם גמישות יתר, בעיקרון, לא קריטי לי פה. כלומר, אתם יודעים, אימוני range of motion מבחינתי החשיבות העיקרית זה למנוע מצב שבן אדם לא יכול להרים את היד. מעבר לזה, לא מבחינת זה, לא קריטי לי פה בכלל. בטח לא הייתי מתחילה עם זה והייתי מגיעה לזה רק בשלבים מתקדמים. להרבה מהם יש גמישות יתר ולכן גמישות זה הדבר שפחות צריך לעבוד עליו. כן, אז אם אין את יכולה, אבל זה לא חלק קריטי באימון. אוקיי, אז פה אנחנו עובדים איתם על קצב איטי. שוב, אם זה אופניים, אז לאט, בלי הרבה התנגדות, אם זה הליכה, הליכה איטית, בלי במישור וכו'. ה-RPE פונק כצפוי מאוד מאוד קל, שהוא ממש, הם אמורים להגיד, ממש קל לי. ברמה שהם אפילו אומרים, מה, זה לא עושה שום דבר. זה עושה. גם כשהם הולכים ומרגישים כאילו שום דבר לא קורה, קורה. יש כאן עבודה, המוח מתרגל את ההליכה, המוח מתרגל יציבות, המוח צריך, הרפלקסים צריכים לעבוד, זה בסדר גמור לעבוד בקצב נמוך. אז עצימות נמוכה וקצב איטי. 3 חודשים פחות או יותר זה זמן טוב לראות שיפור. ולכן אם אחרי חודש לא ראיתם שיפור, עוד לא נורא, גם חודשיים. אחרי 3 חודשים, בדרך כלל, אצל רוב החולים אנחנו נראה, או החולות, אנחנו רואים באמת שיפור. ואז אם ואכן יש שיפור, מתחילים להזקיף אותם בתוכנית אימון, כשההנחה שלנו שחלק מהשינויים הפיזיולוגיים שלוקחים זמן כבר מתרחשים. למשל, חיזוק שרירים לוקח זמן. אתם לא מצפים הרי אחרי 2-3 אימונים שמסת השריר תעלה. אבל אחרי 3 חודשים כבר אפשר להתחיל לראות שיפור בכוח, שיפור במסה, עלייה בנפח הדם, בעיקר אם הם שותים, משתמשים בתבליות מלח וכו'. כלומר, אנחנו מצפים לראות שיפור, אז אנחנו יכולים אחרי 3 חודשים ברוב המקרים להזקיף אותם, מי יותר מי פחות, ואפשר להתחיל באמת לאמן אותם כמו בני גילם, הליכה, ריצה, וגם אחר כך לאט לאט להוציא אותם החוצה. המטרה שלי בסופו של דבר זה שלא יתאמנו רק בחדר כושר למסילה עם מזגן. בסופו של דבר אנחנו חיים במדינה חמה, לאט לאט, כן, כשהם משתפרים, חלק מהשיפור אני רוצה לראות שהם מסוגלים לצאת החוצה לבילוי ולא, והם מתמודדים עם המזג אוויר. קחו בחשבון ששיפור כושר גופני משפר גם את מנגנוני ההזעה ואת המנגנונים של הקירור של הגוף, ולכן זה חלק מהשיפור. אז בשלבים הראשונים פחות, בשלבים יותר, תראו, אתם תראו הבדל, לדעתי למעיין אף פעם לא הייתה בעיה עם החום, נכון? אם אני צודקת? בהתחלה כן. אבל מטופלת אחרת שדיברנו אותה, היה לה הרבה יותר בעיות של חום. אז שוב, דברו עם המטופל, הם אמורים להגיד לכם מה הם מרגישים, אבל לאט לאט גם להוציא אותם החוצה, כי המטרה היא להחזיר אותם לחיים הרגילים שלהם. לעבוד, להתאמן, לבלות, מסיבות, טיולים. כן. הבעיה עם הטרנס, אתה רואה כל מה שהיית שמחומה עם 100, וכי יש עיבוד הדרך של הזעה, ילדה יותר דרך כלל? לא, זה בגלל שאחת הבעיות שלהם זה שיש להם נפח דם נמוך, ושתייה יחד עם עלייה באוסמולריות בעצם שומרת יותר טוב את הנוזלים והמנגנון, המנגונים הרפלקסיביים שמתעוררים, יש לך פחות נוזלים, לא יעבדו. כלומר, שזה בעצם הבעיה שלהם. הבעיה שיש לך קושי להזרים את הדם חזרה לכיוון הלב, ובעצם פחות דם חוזר. רוב האנשים, ברגע שהם נעמדים והדם באמת יורד לכיוון הרגליים, חזרה הורידית שלהם עדיין היא סבירה וטובה. אצלהם פחות דם חוזר. יותר דם נשאר, ולכן ככל שאת מעלה את נפח הדם והשמאלריות את שומרת אותה יותר גבוהה, בסופו של דבר יותר דם יחזור בזמן המאמץ אל הלב. ולכן ההנחה היא שאם הם מטופלים בצורה טובה על כל המרכיבים, אז אנחנו בהחלט מצפים לראות, בדרך כלל גם תוך חודש רואים שיפור, אבל בטח אחרי 3 חודשים אני מצפה לראות. אנחנו ממליצים אחרי 3 חודשים כבר להגיע למצב של 5-6 אימונים בשבוע, 45-60 דקות בכל אימון. תראו, זאת ההמלצה שלי גם לאנשים בריאים, אבל קל וחומר לאנשים עם בעיה, כי אצלהם זה חלק מהטיפול, חלק משמעותי בטיפול. אז שוב, זה ההמלצות שלנו גם לאנשים בריאים, אבל בהחלט זאת המטרה, אוקיי? להגיע ל-6 אימונים בשבוע,
שכל אימון כמעט שעה. אז פה יש לכם בעצם את מה שתוכנית דאלאס הבסיסית נתנת כהמלצה לחודש הראשון. הם ממש מפרטים בחודש הראשון מה הם מצפים. אבל שוב, זאת המלצה שהיא ככה גנרית לכולם. אתם תתאימו אותה יותר טוב למטופל שלכם. אפשר להישאר גם חודשיים מהתוכנית הזאת, ואפשר גם שבועיים אם הוא מתקדם והכל בסדר. זה לא לוחות הברית שאנחנו ככה בול לפי מה שאמרו לנו אנחנו עושים. זאת ההמלצה הבסיסית, תשתמשו בה בצורה נכונה לפי המצב של המתאמן שלכם. אבל אפשר לראות שבשלבים הראשונים רוב האימונים הם אימוני מוד 1, שאלה הם אימונים אירובים, אני מזכירה, בשכיבה או בהישענות אחורה. אפשר להוסיף, שימו לב, גם אימוני התנגדות אם המצב מאפשר. אבל, יכול שאני אחר כך כתבתי את זה בזה, אבל אני בכל זאת אגיד, באימוני התנגדות לא לעבוד, בטח לא בשלבים הראשונים, על פרי ווייט. הכל בישיבה, במכונות. שוב, אצל אנשים בריאים, בטח צעירים, אני מנתקת מהמכונות מצידי שיעשו הכל בפרי ווייט, כמה שיותר מורכב, כמה שיותר, אתם יודעים, דורש קואורדינציה, זה בסדר גמור. איתם לא. שישבו, יעשו לאט לאט עם משקולות, משקלים נמוכים, כל עוד שלא יהיו שינויים משמעותיים במעברים ובעיקר בהזדקפות. אז אם אפשר להתחיל אימונים, ואם הרבה מהם אפשר לעשות אימוני משקולות, רק במכשירים, במכונות. הם מסתדרים, הם משתפרים, לאט לאט אפשר גם להתחיל לעבוד על תרגילים בישיבה, פרי ווייט בישיבה, ואחר כך גם לעמידה. תעשו את זה מאוד הדרגתי. ההדרגתיות היא לא במשקולות. ההדרגתיות היא לא במשקל, אלא יותר בהזדקפות, ומה שנקרא, לא להקשות על כל המערכת של, שיכולה לעורר את הסימפטומים, אוקיי? כי זה עלול לקרות. אז גם את זה אתם יכולים כמובן לקבל, ובעצם ממש יכולים לתת לכם פה כאן אפשרויות כמה דקות על כל אחד מהזונים. בואו ניקח סתם דוגמה של אימון לקראת סוף החודש. אז האימון, 15 דקות וורם-אפ, אוקיי? אחר כך 6 דקות על הבייס פייס, שזה הקצב האיטי. אפשר אחרי זה ישר לעבור לריקאברי. אפשר לחזור עוד פעם סוג של אינטרוולים. אפשר גם רציף. אבל אם קשה להם, מה שנקרא, תחלקו. לא יקרה שום דבר, תחלקו. אם בן אדם, אם מתאמן שלכם אחרי 10 דקות קשה לו, מתעייף, ה-RPE פתאום גבוה יותר, אין בעיה, מורידים את הקצב לקצב הליכה, נותנים לו להתאושש. הוא מרגיש יותר טוב, לא מעורר סימפטומים, אפשר להגביר חזרה. לא להיתקע על אולי ההמלצות שאנחנו רגילים לאנשים צעירים ובריאים. פה אנחנו כל הזמן בוחנים האם זה מתאים להם ואיך הם מרגישים עם זה. סיימנו את החודש הזה, לקח חודש, חודשיים, שבוע, שבועיים, אנחנו רואים שיפור, הם עומדים בתוכנית, הם מרגישים בסדר, אפשר לעבור לשלב הבא. אז זה החודש הראשון לאנשים שהם מתחילים במצב יחסית בסדר. כלומר, למטופלים שהם מתחילים באיזשהו מצב תפקודי. זה מתאים לכאלה שהם בתפקוד ירוד יותר. אז אתם יכולים להתחיל ישר, אם המתאמן שלכם הוא במצב יחסית סביר והוא תפקודי, אפשר ישר לעבור לחודש הראשון. ושוב, אתם יכולים לראות בעצם את ההמלצה, כמובן שלא צריך להישאר על הימים, אבל אתם יכולים כמובן קצת להתגמש, אבל זה הרעיון, זאת ההמלצה שמביאה לתוצאות טובות. אז יש לנו גם את החודש השלישי, שזה שוב התקדמות, אם הכל מסתדר והכל בסדר, והסימפטומים הם לא קשים והם פוחתים, ומתאפשר להתאמן יותר רצים, יותר פעמים, יותר זמן, אז אפשר גם להתקדם למוד של חודש שלישי. פה כבר אפשר להתחיל לראות מוד 3, מוד 2 ו3, יותר ויותר אנחנו נשלם אימונים קשים, עצימים, בתוך החלק האירובי. כלומר, אנחנו לא רק נעשה הליכה או משהו שהוא באמת בעצימות נמוכה, אלא נאתגר אותם עם אימונים קצת יותר עצימים. מאוד חשוב, אחרי אימון עצים, חייב לבוא אימון ריקאברי. לא לעשות שני אימונים ברצף יום אחרי יום, קשים. באופן כללי אני חושבת שזה לא נכון. שוב, קל וחומר עם החולי פוס, בסדר? כי זה באמת יכול להטיש אותם לרמה שאחר כך שבוע הם לא יוכלו להתאמן,
לא, אנחנו לא היינו רוצים את זה. כי יותר חשוב לי, יותר ממה שחשוב לי שהם יעשו אימון טוב, יותר חשוב לי זה שהם יגיעו גם לאימון הבא, ההתמדה. נניח, סתם דוגמה, אם את לוקחת אותם לאימון מהסוג הזה של מוד 2-3, אוקיי? ולמשל, הם עשו אימון כזה של חצי שעה, לא הייתי עושה למחרת אותו דבר. הייתי עושה למחרת אימון הרבה יותר קל. כלומר, אם כבר אתגרת אותם, את המתאמן, ביום מסוים, למחרת שיהיה אימון יותר קל. אבל האימונים הם גם ככה, כאילו, לא אמורים להיות מאוד רציניים. בשבילהם כן. ופלוס יש להם לכל אימון יש ריקאברי וכולם. עדיין, אבל ההתאוששות, יש הבדל בין ריקאברי, שזה באותו אימון, לוקח זמן למערכות הפיזיולוגיות להתאושש לפחות 24 שעות. ולכן, אם תעשי להם עוד אימון בתוך 24 שעות, זה יכול לאתגר אותם לאור הסימפטומים. אוקיי? אז לא להגזים עכשיו. אבל לאט לאט כן תוכלי לעשות את זה, אבל לקחת את הזמן, לא למהר. נכון, לאט לאט, כן. שאלה, נשמח את החידוד על המידה שאתה איך אנחנו מסרבים את ההגדרות של האימונים, ובתוכם יש לנו את ה-MSS, אז אם אתה זוכר, הכל היה לכם במצגת ואתם תקבלו אותה, אבל אתה, קודם כל אתה יכול להשתמש בדופק או ב-RPE. כלומר, אני לא יכולה להגיד למטופל שבשבילו מוד אחד זה נניח בישיבה, אופניים לפדל על 50 ואט. כי אם אני רואה ב-50 ואט שהדופק שלו גבוה מדי או RPE גבוה, אני אוריד. אז אתם, כמו שאמרתם, אתם יודעים, זה קצת עיסוי וטעייה, אבל תתחילו תמיד מנמוך. אני אוהבת להתחיל מלמטה, ואם אני רואה שזה בסדר והדופק לא גבוה וה-RPE עדיין לא גבוה, אני יכולה לעלות. תמיד, אם אתם מתלבטים, תתחילו יותר מלמטה. אף פעם אין נזק מלהתחיל מנמוך. הפוך כן. אז יש לכם ממש את ההגדרות לכל אחד מהמורדים, ואתם יכולים בעצם לשלב את זה בתוכנית אימון. חודש רביעי וזה, זה באמת למתקדמים. ושוב, המטרה בסוף היא להביא אותם למצב שהם יהיו בריאים, או מתאמנים כמו בריאים. מעיין, אני רוצה להגיד, היא לא דוגמה טובה, כי תוצאה שלה זה רוב הסטודנטים אצלנו בווינגייט, שהם בריאים מלכתחילה לא מגיעים לתוצאות כאלה בחצי מרתון, ובכל זאת יש לנו כמה ספורטאים טובים. זאת... אבל בהתחלה, בדיחה של 10 דקות, היה אימון עצים בשבילי. סליחה, גם בשבילי זה נחשב כרגע עצים, זה לא? אז כן, נכון. אז זה דבר מאוד חשוב, ללכת לפי התוכנית הזאת. התוכנית הזאת היא טובה, כבר בדקו אותה, עשו אותה, ראו שהיא מאוד מאוד טובה ומאוד מועילה. כן. זה מריץ, כאילו, אם נגיד זה 10 דקות אימון, נגיד 10 דקות שלו קשה, או 20 דקות, זה שעדה גימון. אז הם לא צריכים לתאמן, כאילו, בדרך כלל הם לא צריכים אותי איתם כל שבע פעמים בשבוע. אבל עכשיו מתאמן לוקח שבע פעמים בשבוע, מאמן אישי. זאת שאלה מצוינת, כי... וכאילו, אבל אז אין לי בקרה עליהם. אז תראי, אני חושבת שזה מאוד תלוי במצב. אם המתאמן במצב שהוא יכול לטעוס את המתאמן, אני ממליצה שהוא כאילו יהיה לידו בהתחלה בשלבים הראשונים מישהו. אבל נכון, אנחנו היום עוברים לאימון מרחוק. היום אימונים עוברים מרחוק. מספיק שאת פעמיים אולי בשבוע נפגשת ונותנת להם מטלות שאת יודעת שראית באימון שהם עומדים בהם. כלומר, תמיד האימון מרחוק שאתם עושים כשאתם לא שם, יהיה יותר קל מהאימון איתכם. ולכן תמיד תשתדלו כשאתם איתם לעשות את האימונים טיפה יותר מאתגרים, ואת הדברים יותר קלים כשאתם לא שם. אבל לוודא שאתם עושים, כי אתם אומרים להם לעשות, לוודא שהם עושים. כי אחרת התוכנית לא תתקדם בקצב הנכון. בסדר? וזה תמיד, עכשיו זה הולך לקראת זה, כי באמת, מי יכול לשלם על מאמן פרטי 7 פעמים בשבוע? נכון. אבל זה גם רק להתחלה, אחר כך אני משערת שזה עזרה שהולכת ודוהה. אוקיי, זאת המטרה. איזה התאמות אתם צריכים לעשות לאימון? קודם כל, אם אי אפשר לעשות ברצף, תפרקו. בלי להתבלבל, אין שום בעיה לעצור, לנוח, להמשיך. ושוב, לא רק עם חולים, אבל אולי זאת לא המטרה. המטרה שלי היא כן להגיע למשהו שהוא ממושך, רציף, אבל בשלבים ההתחלתיים, עד שהמטופל לא מרגיש בנוח לאורך זמן, אין בעיה לפרק לנוח. אני כן ממליצה לנטר את קצב הלב, בהנחה שהם לא נוטלים תרופות שמורידות את הדופק. הרבה מהם כן, אבל אם יש, עדיף לנטר. או עם שעון, שוב, להרבה אנשים מהמקווה יש שעונים. ויש שעונים בחיי ב-100 שקלים שאפשר להזמין ולא יודעת מאיפה. אז אם אפשר כן להשתמש בשעון, עדיף. אני ממליצה כי אתם, יש ימים יותר שאתם תראו שינויים בדופק, יש פחות, כדאי לעקוב, כדאי לכם להכיר את המתאמן שלכם. אז אם אפשר, ובעיקר אם הם גם מתאמנים לבד, אז שיהיה להם משהו להסתכל, כי הם לא תמיד יודעים להגיד כמה קשה להם, כמה קל להם וכולי.
וכמובן RPE בכל מקרה. אם והיה ומטופל הפסיד מסיבה זו או אחרת אימונים, שבוע של אימונים, אנחנו חוזרים אחרונית. אנחנו לא ממשיכים מאיפה שעצרנו, תמיד חוזרים אחרונית. עכשיו שוב, זה, אני חושבת שזה נכון ברוב האימונים עם רוב האנשים, צריך לחזור אחרונית, אבל פה עוד יותר להדגיש את הנושא הזה, ועד שאתם לא מרגישים שהשבוע הזה עבר בצורה טובה חלקה, אז לא לעבור הלאה. כמו שאמרתי, הם בהחלט יכולים להתלונן על עייפות מוגברת בשלבים ראשונים של התוכנית. זה היה ככה אצל הרבה מאוד מהמתאמנים במחקרים. ואחרי חודש, חודשיים, הם התלוננו הרבה פחות והעייפות הזאת ירדה. אז להגיד להם סבלנות, סביר להניח שזה יהיה בסדר. את זה דיברנו. עכשיו, מבחינת אימוני התנגדות, כמו שאמרתי, קודם כל, בראש ובראשונה להתמקד בפלג גוף תחתון. זה החלקים שמשפיעים יותר על הסימפטומים, על הופעת הסימפטומים של החולים. ושרירי ליבה. אז אין לי בעיה שיעשו גם פלג גוף עליון וכולי, אבל זה לא החלק העיקרי, בטח לא בתוכניות בשלב הראשון. שרירי רגליים, שרירי ליבה, כי אנחנו רוצים יציבות, אנחנו רוצים שיהיו מסוגלים ללכת, אנחנו רוצים להחזיר אותם לתפקוד. ואלה בעיקר, אלה בעיקר התרגילים שיחזירו אותם לתפקוד. ואתם מבינים, שרירי ליבה על מזרון. אתם באים אליהם הביתה, או לא, ואתם עושים איתם תרגילים על מזרון, בסגנון יוגה פילאטיס. מה שאתם יודעים זה בסדר. כל תרגיל שהוא בשכיבה, כדור, גומיות, יש אינסוף. אני בטוחה שאתם יודעים מעולה. ואת זה בטח עדי ככה תעשה אתכם בסדנה המעשית. להתחיל פעם בשבוע, להתחיל בהתחלה אימונים קצרים יותר, לאט לאט להגביר גם את התדירות, גם את המשך וגם את העצימות. אלה עקרונות אימון כמו שאתם מכירים. בדרך כלל כמובן אנחנו מעדיפים שיהיה יותר אימונים אירובים בשבוע מאשר אימוני התנגדות. שניים, שלושה אימוני התנגדות, זה מספיק בהחלט. אז האימונים בישיבה אמרנו, עכשיו תראו, לא, התמונות פה הן רעיונות, שבאמת ברוב המחקרים אלה הן דוגמאות לתרגילים שאפשר לעשות לחולי פוץ ומומלצים. שוב, בהתאם למצב, אבל כל התרגילים האלה הם אפשריים כי הם בשכיבה, והם לא מעוררים סימפטומים. כמו שאמרתי, עדיף מכשירים, מתחילים בשני סטים, 10 חזרות, לעלות לפי הצורך. שוב, אין לי בעיה שגם בהמשך תגיעו ל-RM7, RM5, להגיע לעצימויות יותר גבוהות, אבל בהדרגה. בסדר? בהדרגה ממש. אם רוצים לחסוך זמן, ומה לעשות, חלקם כן עובדים, חלקם סטודנטים, חלקם מורים לילדים, אפשר גם לשלב את האימון ההתנגדות אחרי האימון האירובי. בדומה לחולי לב, ההמלצה היא כן אימון התנגדות אחרי אימון אירובי. אצל צעירים לא אכפת לי. הרי אנשים בריאים, צעירים שיעשו מה שהם רוצים. פה אנחנו מתחילים בחלק החשוב מבחינתנו, החלק העיקרי, החלק האירובי. אם אחר כך לא יישאר להם מספיק כוח לאימון ההתנגדות, פחות קריטי. תמיד חשוב להתחיל עם הדינמי. אצלהם. אז תרגילים מומלצים, שימו לב, הם בישיבה והם נשענים אחורני. אז התרגיל הזה שנמצא בהרבה מאוד חדרי כושר, בהחלט אפשר להשתמש בו. כפיפות ברכיים, אתם רואים, אני בכוונה לקחתי את אלה שהם ממכשירים. ושוב, להשאין להם את זה קצת אחורנית, כמה שפחות זקופים, שכיבה זה לא רע בכלל להתחלה. כי אימונים אירובים קודם כל משפיעים יותר על הלב. כל המערכת הקרדיו-וסקולרית משתפרת קודם כל יותר טוב באימונים אירובים. וזה אחד הדברים, ההשפעה על כלי הדם היא יותר משמעותית, יותר הפרשה של אדרנלין, נור אדרנלין, בפעילות אירובית ממושכת. ולכן מבחינה בריאותית, לאימונים אירובים יש יותר אפקטים. אבל גם לאימונים, אני לגמרי חושבת שזה לא מיותר, אני חושבת שאימוני התנגדות הם קריטיים. אבל מה לעשות? בדרך כלל ברוב המחלות, אם אנחנו רוצים לשפר מערכות סיסטמיות, צריך לעבוד על אימונים סיסטמיים ואימונים אירובים, משפרים בעצם הרבה מערכות בו זמנית. מה שאימוני התנגדות בדרך כלל פחות. הם יותר ממוקדים.
עכשיו תראי, ברור שכשאל צעירים אני מעדיפה אימוני התנגדות שהם משולבים ומורכבים, אבל אצלהם להתחיל פחות. אז למשל אימונים, תמיכה, בהחלט תמיכה אם הם צריכים בשביל שלא ירגישו, אבל אני מעדיפה להשתמש במכשירים, אוקיי? באיזשהו סמית משין, עדיף איזה שכאילו בעצם המוט מחובר למכשיר ובעצם פחות עומס על המוח, פחות צורך לאזן. חבר'ה, אם אתם תאתגרו את המוח שלהם בצורך לאזן בצרי הליבה, יהיה להם מאוד מאוד קשה. כי פחות דם, יש קושי בזרימה דם מלכתחילה, ולכן כדאי להקל. לחיצות חזה, מה אתם אומרים על הרגליים? יש על זה תמיד ויכוח. אני אוהבת לעשות את זה, סורי. חתירה וישיבה מאוד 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 מומלץ. בכלל, לחולי חולות פוץ, ההמלצה, אחד המכשירים הכי יעילים זה חתירה, כי הוא מאוד מחזק את הלב. חתירה דינמית בעיקר, משפרת מאוד את הלב, גם בהתנגדות זה בסדר, אבל אני מעדיפה את המכשיר הדינמי. כפיפות בטן, פשיטות גב, כל מה שעל המזרון, בשכיבה, בישיבה, חיזוק שרירי ליבה, מאוד מאוד יכול לעזור להם. אוקיי, באמת תרגילים מזרן שמבוססים יוגה פילאטיס. עוד כאן אתם רואים שבאמת אפשר לעבוד לעשות המון דברים, אוקיי? אפשר באמת לעשות איתם הרבה מאוד דברים, ואם והיה, ויש לכם מטופל או מטופלת שלא מסוגלים ללכת בכלל, אין לכם אופניים ארגומטריות, אין לכם שום מכשיר אירובי שאפשר להתחיל, אז תתחילו מתרגילי התנגדות, בסדר? כלומר, אם אין שום אפשרות להתחיל באימונים אירובים, אני הייתי מתחילה לפחות בחיזוקים, ובתקווה שאני אחר כך אצליח להתקדם איתם גם לאימונים אירובים. זה בשלבים מתקדמים יותר, אבל הם בהחלט חבר'ה צעירים. ברוב המקרים אפשר לעשות את זה. אז אם אני רוצה לסכם, אז קודם כל התוכנית לחולים היא אפקטיבית והיא בטוחה. צריך לעודד אותם לבצע את הפעילות הגופנית בקהילה, זה אומר בחדרי הכושר, בסטודיו וכו', או בבית, העיקר שיעשו פעילות. ממש חשוב לעודד אותם לזה. כדאי למאמנים, לפחות בשלבים ראשונים, לדבוק בתוכנית דאלאס או תוכנית לוין, על שם החוקר שבאמת הגה אותה. ואני מקווה לראות אתכם בפועל, בסופו של דבר, מאמנים, כי כל זה נועד בסוף לראות את המתאמנות, את המטופלות, באמת עוברות הכשרה והן צריכות, ואני מקווה באמת לשמוע גם בסופו של דבר מעדויות בשטח שזה קורה, ונשמח להתעדכן. שאלות, כן. את אומרת, במידה והמצב הוא ממש קשה, והם לא יכולים אפילו לבצע אירובי לישיבה. אם אין לך מקום גם, כי לפעמים הם יכולים ואין מקום. או שאין לי מקום. למשל, אימון, נכון, התנגדות, רק משקל גוף, כמו למשל איזשהו אימון אינטרוולי, זאת אומרת, לעשות את התרגיל בצורה שהיא מאוד מהירה, להעלות דופק ומתוחד. את לא יכולה, הם שינויים בית... לא להתרומם. אז איך? אם תמצאי, אני אשמח לשמוע, כי את צריכה להיזהר אם יש. אני רק אומרת מה קורה שאין לכם מכשיר. אז הידי אומרת, בסדנה היא תיתן לכם בעצם את הפרקטיקה של המנגנון הזה, אוקיי? זה נכון. שאלות נוספות, כן? דיברת על כמה מחקרים, את יכולה לתת לנו קצת אז המחקרים בעצם הם באמת בעיקר של אותה קבוצת חוקרים מדאלאס, לוין בראשה, הם עשו כמה וכמה תוכניות התערבות עם התוכנית הזאת או מבוססת תוכנית, וחוקרים אחרים שהשתמשו בבסיס, והתוצאות היו מצוינות, ממש. כל מיני גילאים? מה? הם בעיקר צעירות, רובן צעירות, אבל כן, בעיקר נשים, בעיקר צעירות, והתוצאות היו טובות כמעט בכל המטופלות, ובטיחותית. כלומר, לא היה שום מצב של החמרה במצב בעקבות התוכנית. אז... הנתונים שלנו היו 50% הצליחו לעשות את התוכנית בצורה עצמאית, מתוכם 100% שיפור בסימפטומים, 70% שיפור במדדים. זה בדיוק אתם, בשביל ה-50% שלא הצליחו לעשות את זה. אוקיי. כלומר, קודם כל, להם יש גם מרכז, הם באו לשם, זה אחרת שהם מגיעים מרכז, אבל גם בבית. ובאמת, שוב, חלק מהם מטופלים תרופתית, אבל
היה המון המון באמת עדויות לשיפור, וגם במחקרים אחרים שפשוט ראו תוצאות פיזיולוגיות, וחלקם פשוט לא הצליחו תרופות אחר כך, וחזרו לתפקוד. אז זה חשוב. נכון. אז אני מזמינה את מעיין לסוף העניין.